מילים חדשות. תבהלה, דבקית, ביוש, סמלון, תקל, מצלה, וגונית, מצנם, פמפמת, קטיטונים, גל גינוע. ועכשיו בואו נשחק משחק. אני אגיד את המשפט ואתם צריכים לנחש מהי המילה, מה המשמעות של המילה. מוכנים? קדימה. לאחר שהגנב שדד אותי, ממש הייתי בתבהלה. אז מה זאת המילה? מה זה תבהלה? איזה כיף! חברה שלי שלחה לי בוואטסאפ דבקית מגניבה של שבת שלום. איזו דבקית מגניבה! אז מי יודע מה משמעות המילה דבקית? מה זה אומר? דבקית. שמעתי שעשו ביוש לאיש ההוא בפייסבוק, והוא ממש נעלב. מה זאת המילה? מה המשמעות? מה זה ביוש? וואו, איזה סמלון חמוד שלחת לי. זה הסמלון השמח הכי יפה שראיתי. איזה כיף לקבל סמלונים כאלה בוואטסאפ. נו, מה זה סמלון? מי יכול להגיד לי? בתור איש תוכנה ומחשבים, אני חייב להגיד שיש תקל במערכת. משהו לא עובד טוב. מה זה תקל? מה זאת המילה? מי יודע? חבר'ה, מחר אנחנו הולכים לעשות מצלה. אתה מביא נקניקיות, אתה תביא את הבשר, ואת תביא את הצלעות. אז ילדים, מה זה מצלה? מה זה אומר? מה משמעות המילה מצלה? וואו, איך בא לי לאכול עוגונית. העוגה הקטנה החמודה הזאת, עוגה עגולה קטנה חמודה עם קישוטים למעלה. איך בא לי לאכול עוגונית? מה זאת המילה? מי יודע מה המשמעות? אני לא מאמינה, נשרף המצנם. עכשיו אני לא יכולה להכין לי טוסט. אז ילדים, מי יודע מה זה מצנם? מה משמעות המילה? מצנם. יוסי, נסתם לנו הכיור. אתה יכול בבקשה להביא את הפמפמת? פמפמת. מה משמעות המילה? מי יודע? סליחה, אדוני, אולי במקרה יש לך פטיטונים. כן, פטיטונים, הדבר הזה שבחתונות ובר מצוות מעיפים באוויר. פטיטונים, נו, אתה לא יודע? נו ילדים, מה הם פטיטונים? מי יודע? אמא לא מוכנה לקנות לי גלגינוע. היא אומרת שזה ממש מסוכן לרכב על גלגינוע. יש כל כך הרבה תאונות. גם על המדרכה וגם על הכביש. מי יודע מה משמעות המילה? אני מאוד מקווה שנהניתם ללמוד מילים חדשות. תודה רבה ולהתראות.